עשינו פסיעה קטנה מהמדבר, אחת מסביבות החיים הדלות ביותר בצורות חיים, אל הים, סביבת החיים העשירה ביותר על פני הכדור, שונית האלמוגים. אנחנו נצלול למשתלה שלנו, נראה מה קורה שם. שוניות העולם, כפי שידוע, נמצאות במצב גרוע מאוד. תמותות מסיביות, אירועי הלבנה, כפי שאנחנו קוראים להם, כיוון שהם מתרחשים בעקבות עליית טמפרטורה והלבנת האלמוגים. מעולם לא חווינו כאן אירוע כזה של תמותה. אז זה אולי הטריגר הראשון להקים מערכת כזאת שבה אנחנו יכולים לקיים סימולציות ולבחון כיצד אלמוגים מתנהגים כאן באותם תנאים שבמקום אחר הם כן יעברו הלבנה. האלמוגים האלה, בעלי חיים פשוטים יחסית, היכולת ההנדסית שלהם, היכולת לבנות ערים תת-מימיות שאלפי ומיליוני מינים תלויים בהם, זה בעיניי מקסים וגם חשוב לעסוק בזה. אנחנו כרגע נמצאים ב-Red Sea Simulator, מערכת שתפקידה לדמות תנאים עתידיים בים סוף. And we move some of the corals away. זה למעשה העובד שלנו, שעובד כאן 24/7 ודוגם כל העת את התנאים בתוך האקווריומים. בתוך האקווריומים נמצאים כרגע אלמוגים שחווים את התנאים שהחוקרים רוצים שיתרחשו בתוך האקווריומים. ירדן מולנו, 7 קילומטר מפה, תחנת מחקר, ערב הסעודית ומצרים ממש מעבר לפינה. סלאמו עליכום, כיף חלק. Excellent, Ali. Good to see you. How are you? We will have a monitoring station on each side, but more than anything else, I miss working with you guys. אנחנו משתמשים במדע והסביבה לטובת דיפלומטיה, ובדיפלומטיה לטובת המדע והסביבה. זאת הדרך שלנו לשמר את המקלט לשוניות אלמוגים לדורות הבאים.